בואו איתי לסדר את השידה. קודם אנחנו שמים את כל האדמים פה, ואז אנחנו עושים את כל השאר במגירות אחרות. נעשה את זה מהכי קטן להכי גדול, לא מהכי גדול להכי קטן. אז קודם יש לנו את זה, ואז יש לנו עוד אחד. נשים את זה ככה. טוב, ואז אני אלך להביא את השניים כאלו. יש לי אחד ורוד. יאללה. עכשיו נשים את השאר פה. עוד שלושת אלו לשים. קודם יש לנו את זה. ככה. ואז את זה. ואז יש לנו את זה שאנחנו נשים פה. אתם יודעות מה? אולי גם נשים את הסומק כאן, כדי שאני לא אחסוך מקום לדברים השניים. טוב, יאללה. אז קודם יש לנו את זה ואת זה. נשים את זה כאן. יאללה. שנייה. תתגלגל לי פה. ועכשיו את המילק. אולי גם נשים את אלו. אחרי שסיימנו את אלה, רק נזכרתי שקניתי אחד חדש כזה, וזה בכל הצבעים, ושכחתי לשים את זה. אז אני אשים את זה ואחזור אליכם. אוקיי, אחרי ששמנו את זה, בגלל שספורה מקסימה, היא הביא לנו את זה. לא נשים את זה במדף הזה, נשים את זה במדף הבא. טוב, יאללה, עוברים להבא. ופה שמים את כל הסקינקר. גם את זה קיבלתי עם הזמנה הקודמת, אז בוא נשים. אבל בוודאי ששמים את האחד הגדול קודם. והספונסר היום זה ספורה המדהימה. תודה רבה ספורה. מאוד אוהבים. יאללה, בוא נחזור. אז עכשיו אנחנו הולכות לשים את הסקינקר. קודם מתחילים עם הגדול. מתחילים עם זה. אחרי שאני אסיים את הגדולים, אני אחזור אליכם. יאלוש, שמאל הקטנים. אלו הקטנים כבר הראיתי לכם אותם. אז כשאני אסיים לשים אותם, תגידו לי בתגובות מה אתם חושבים. יש לנו גם כל זה. אני אסיים לסדר את המדף הזה, אני אראה לכם. אחרי שסיימתי לשים את כל סקינקר, בואו נעבור לאיפור. מכל מה שאני יודעת, יש לי המון איפור. פשוט המון. פה אנחנו נשים את כל האיפור. אלו היותר גבוהים ואלו היותר נמוכים. יאללה. בנותוש, ילדים, יש מצב שנצטרך לעשות חלק ב', אז אם לא יהיה לנו מספיק נעשה חלק ב'. לבינתיים אין לנו מספיק, אז בואו נעשה חלק ב'. ביוש, יום טוב, תודה. תודה. אל תשכחו.